למדנו משפטים ומנהל עסקים, כן? כאילו, חשבתי את עצמי ככן מבינה בכסף, עסקים. לא מבינה כלום בפרקטיקה. ממש ישבתי על המחשב וכתבתי כמו אבלה, איך יוצאים מהלופ הכלכלי. בגוגל. בגוגל. שאז ידעת מה זה חופש כלכלי? איזה חופש כלכלי? מה חופש כלכלי? הכנסות פסיביות? מה זה הכנסות פסיביות? זה היה נשמע לי כמו סינית. כן. מה זה הכנסה פסיבית? לא הבנתי. לא הבנתי. איך זה יכול להיות שאני לא צריכה ללכת לעבודה בשביל להרוויח כסף? איך זה יכול להיות? ברוכות הבאות ללא דופקות חשבון, הפודקאסט שמדבר על כסף, נשים והשקעות, בלי פחד ובלי תירוצים. אנחנו מילי ולי, נשים שהחליטו לקחת שליטה על העתיד הכלכלי שלהן ולבנות אותו בעצמן. לא באנו מרקע פיננסי ולא למדנו את זה בבית הספר. למדנו את זה בדרך הקשה, אבל בדרך שעובדת. כאן תשמעו סיפורים אמיתיים של נשים שהעזו לעשות את השינוי. תקבלו כלים פשוטים להתחלה, ותבינו איך אתן בונות חופש כלכלי אמיתי, גם אם אתן מתחילות מאפס. אז עקבו, דרגו ושתפו ממש עכשיו, כדי שכמה שיותר נשים יהיו חופשיות כלכלית, כמו שבאמת נועדנו להיות. אז יאללה, מתחילות! ברוכות הבאות לפודקאסט לא דופקות חשבון. אליש, מה שלומך היום בבוקר? וואי, מתרגשת ברמות. אני גם מתרגשת. כמה דיברנו על היום שבו נתחיל להקליד פודקאסט? מלא. אז בגלל שזה הפרק הראשון, ואתם עדיין לא מכירים אותנו, אז אנחנו מילי וליהי, שתי נשים שבעצם הכרנו בבית ספר למשפטים לפני כמה שנים, הפכנו להיות החברות הכי טובות, ומפה לשם עשינו שינוי פיננסי מאוד גדול בחיים שלנו לפני כמה שנים. אנחנו כמובן נדבר על זה בהרחבה בפרקים הבאים וגם היום בפרק. ולפני שאנחנו ככה צוללות לתוכן של הפרק הראשון, אני רוצה לספר לכם שבפודקאסט הזה הולכות להגיע הרבה נשים קרייריסטיות שיעשו שינוי פיננסי בחיים שלהם. אנחנו נזמין לכאן כל מיני משפיעניות כסף שיספרו לנו על איך עושים את הצעדים הראשונים בעולם הזה שהרבה נשים מפחדות ממנו, העולם הכלכלי. ואני ולי ננסה לשכנע אתכן שזה לא כזה מורכב כמו שכולן חושבות. אז היום בפרק נספר לכם בעיקר על הסיפור האישי שלנו, גם כדי שתכירו וגם כדי שתקבלו טיפה השראה, וככה נתחיל לקראת הפרקים הבאים. אז לי, תספרי לי איך בעצם הגענו לכאן בכלל. אז אתמול עשינו את ההכנה לפרק הזה, שתינו באמת מאוד מאוד מתרגשות. אנחנו חברות כבר הרבה מאוד זמן, והשיחות האלה שקורות עכשיו, קורות אצלנו באופן מאוד קבוע ותדיר. ואתמול עשינו הכנה לפרק, וזה מדהים שלא משנה כמה אנחנו נדבר אחת עם השנייה, עדיין יהיו דברים חדשים שנגלה לאורך הדרך. ואתמול באמת נפל איזשהו אסימון מאוד גדול, ושיתפתי אותך במשהו שאני חושבת שלא יצא לנו לדבר עליו עד עכשיו. לא דיברנו עליו לפני, אני זוכרת ששמעתי את זה פעם ראשונה אתמול. ואני חושבת שאם אפשר רגע לתחום את רגע ההתעוררות שלי, אז זה היה באמת אחרי החופשת לידה השלישית, יש לי 3 ילדים, אז אחרי החופשת לידה השלישית שלי, הייתי במשבר מאוד מאוד גדול, כי היה לי ממש לא טוב בעבודה. אני עושה רגע הסבר קצר, כי אתם עדיין לא מכירים אותנו, אבל אני ומילי למדנו בבית ספר למשפטים, אז באמת עבדתי כעורכת דין במשרד שמתעסק בדיני משפחה, זאת אומרת, על פניו הכל לפי הספר היה מושלם. הגעתי באמת לייעוד ולמקום שאני רוצה להיות בו, והתחלתי להביא ילדים לעולם, ויצאתי לחופשות לידה, וכל פעם בחופשות לידה היה איזשהו קול שהתעורר, שלא נתתי לו יותר מדי מקום, ומשהו שם היה לא טוב, לא הייתי שמחה, לא הייתי מרוצה, אבל מצד שני, הכל קורה לפי הספר, אז מה את רוצה? לא הבנתי מה קורה. מה גרם לך להיות לא שמחה בשלב הזה? אז אני חושבת שבסוף נורא רציתי להיות עורכת דין כדי להשפיע ולשנות ולעזור לאנשים ולהיות במקומות הכי קשים בחיים שלהם, כי בסוף כעורכת דין לענייני משפחה, את פוגשת אנשים ברגעי קצה, ברגעים שהם מתגרשים, שצריך למנות אפוטרופוס למישהו מבני המשפחה, להוציא ילדים מהבית או לאמץ ילדים, זה רגעים מאוד מאוד משמעותיים בחיים, ורציתי להיות שם, להיות זאתי שעוזרת להם. ובפועל, בשורה, במה שקורה ביום יום, את מוצאת את עצמך במשרד, מ8 עד 5, עם הרבה ניירת, ופוגשת מעט מאוד אנשים, כי בסוף מי שפוגש את רוב האנשים זה הבוס שלי,
ולא שמחה ולא כיף לי, והכסף שנכנס בסוף החודש הוא לא מספק, וגם לא היינו מצליחים לסגור את החודש, שזה היה מצב מאוד אבסורדי, זאת אומרת, הגעתי כבר להיות עורכת דין, אני כבר עורכת דין, הבן זוג שלי גם היה בתחילת דרכו, ועדיין שנינו לא סוגרים את החודש. זאת אומרת, המשכורת נכנסת, ואנחנו כל הזמן במרדף, אחרי הזנב של עצמנו, לסגור את ההוצאות שלנו. שזה משהו שאני גם מרגישה שהרבה אנשים היום בישראל חווים. זאת אומרת, זה כבר לא משנה אם למדת מקצוע או לא למדת מקצוע, יש משהו בקצב עליית המחירים בחוץ, שהמשכורות לא מצליחות להדביק. אז יש הרבה אנשים שממש מתארים של שתי משכורות גדולות שנכנסות למשק בית, ועדיין מרגישים מאוד מאוד טייט. ואני זוכרת ממש את השיחות שלנו בתקופה הזאת, שאמרנו, בוא'נה, למדנו משפטים, כאילו זה אז, את יודעת, ההורים אמרו לנו, זה תואר שייתן לך קריירה, לא תצטרך לדאוג מכסף. והנה, סיימנו את התואר, והתחלנו לעבוד במשרד, ואנחנו מרגישות קצת אחרת. אני זוכרת שאני אפילו הרגשתי באיזשהו מקום שקצת שיקרו לי. כי כל הזמן אמרנו לעצמנו שאני ובן הזוג שלי טוב, אנחנו עכשיו סטודנטים, אז אנחנו עוד מעט נרוויח יותר, אז יהיה יותר טוב. טוב, אני עכשיו בהתמחות, אז תכף אני אהיה כבר עורכת דין במשרד, אז יהיה יותר טוב. ולא היה יותר טוב. כי גם ברגע שהמשכורת שלך עולה, גם רמת החיים שלך עולה בהתאם. נכון. אז זאת אומרת שאת אף פעם לא באמת מדביקה את הפער. גם יש באמת את המחירים שכל הזמן עולים בסופר, וכל אחת מרגישה את זה בפועל, אבל גם יש את זה שרמת החיים שלך עולה, כי את מרוויחה יותר כסף, ובא לך יותר, וגם את מביאה עוד ילדים לעולם, אז יש גם עוד הוצאות. אז זה מעין איזשהו לופ כזה, שהוא אף פעם לא נסגר, ואני הייתי בתסכול מאוד מאוד עמוק, ולא ידעתי מה אפשר לעשות אחרת. אני זוכרת שממש הייתי יושבת במשרד, והנחמה שלי הייתה, ואני לא מחשיבה את עצמי כבן אדם בזבזן, או אחת שאוהבת אופנה ושופינג וכאלה, אני לא. אבל אני זוכרת שמרוב שהיה לי כל כך לא טוב, את הנחמה שלי הייתי מוצאת בלמלא סלים באסוס ונקסט לילדים, הייתי פשוט ממלא סלים. כן. אני זוכרת, היו רגעים שפשוט הייתי יושבת ככה עם הצהריים וממלא לי סלים, וזה היה ככה עושה לי הרגשה טובה. ומה היה הרגע שבו את מרגישה שהיה נקודת על חזור, או ההתעוררות שבתכלס התחילה את התהליך שאנחנו היום עושות ביחד? אז קודם כל, באמת שיצאתי לחופשת לידה שלישית, ובמקביל גם עברנו דירה, ואת באת לעזור לי לארוז את הבית, ואני זוכרת שאני אורזת ואורזת, ואני גם אומרת לך, יאללה, מילי, בואי, יש לי 20 ארגזים, שטויות, טיק-טק, אנחנו מתקתקות את זה. בסדר. ובפועל היה כמה, איזה 70 ארגזים. כן, אני זוכרת שזה לא נגמר. אני זוכרת את יהודה יושב באמצע חדר ילדים, של הילדים שלכם, ואומר לי, אני ולי, כשהתחתנו, אמרנו שלנו לא יהיה חדר משחקים של הילדים, מלא בפלסטיקים. והנה אני עכשיו יושב ואורז את כל הדבר הזה כאילו לבית הבא. ואני זוכרת שאמרתי, בוא'נה, איך מתגלגלים לשם? זה קורה בלי אפילו לשים לב. זה פשוט קורה בלי לשים לב. זה מעין, זה הרוצח השקט של המשכורת, באמת. ממש, אני מסכימה. ואז אני מוצאת את עצמי, ועוד פעם, אני מחזיקה מעצמי כמישהי שהיא לא בזבזנית, אבל איך יכול להיות מצב שכשאני עוברת דירה, יש כל כך הרבה חפצים שהם לא משרתים אותי. עזבי לא משרתים אותי, אני אפילו לא זוכרת שקניתי אותם. כן. ואני לא בזבזנית. אז קודם כל, פה נפל לי הסימון ראשון, שאני אומרת, אוקיי, קורה פה משהו שאני בכלל לא מודעת אליו, אני לא ערה לו, זה כבר היה השלב הראשון, רגע להבין שקורה כאן משהו. והשלב השני היה שאני בחופשת לידה, והזמן הולך ומתקצר. יש איזשהו שעון חול, ברגע שאת יוצאת לחופשת לידה, אז יש לך איזשהו שעון חול שמתהפך. כי יש לך את 3 חודשים הראשונים, שבעצם המדינה נותנת לך את הכסף לחופשת הלידה, ואז אחר כך את on your own. On your own. בדיוק. ועכשיו זה בחירה שלך, האם את רוצה לחזור לעבודה, לשים את הילד במעון, או את הילדה במעון, לחזור לעבודה, ולהרוויח משכורת, או שאת אומרת, אני אסתדר עם משכורת אחת. אז באמת אמרנו, אני לא רוצה לשים את הילד אחרי 3 חודשים במעון, כי בסוף הבאתי ילדים לעולם ואני רוצה רגע להיות איתם, הם קטנים מדי. אז באמת הייתי איזה כמה חודשים, אני חושבת 9 חודשים בסך הכל איתם בבית, והשעון חול, אמרנו, הפכנו אותו, והזמן עובר. השעון חול הכוונה של הזמן שמתקצר עד הרגע שאת צריכה לחזור למשרד. שאני צריכה לחזור למשרד. כן.
והזמן הולך וקרב, ואני לא מרוצה, ואני יודעת בפנים שאם אני חוזרת למשרד, אני לא אעשה שינוי. אני כבר זהו, אני ארוץ על זה יהיה החיים שלי. לעבוד באותו משרד או משרד אחר, אז המשכורת תגדל טיפה, וזה יהיה החיים שלי. שבשלב הזה היו כבר שני דברים שהטרידו אותך. אחד, זה שהמשכורת, על אף את בקריירה שרצית ועבדת בשבילה מאוד קשה, לא מספקת את כל הצרכים שאתם צריכים ורוצים בבית, ומצד שני שגם העבודה לא הייתה כל כך מעניינת ומסקרנת כמו שחשבנו שהיא תהיה. אני מזכירה לך שכל החברים שלנו מהלימודים הלכו להתמחות במשרדים הגדולים, והיו ממש במרדף לעבוד במשרדים הכי גדולים, ואנחנו דווקא בחרנו להתעסק בדיני משפחה. כי רצינו את הקשר האישי הזה עם משפחות, להתעסק עם אהבה, משפחה, ילדים וכאלה. אבל אז אני ממש זוכרת ששתינו הגענו לעבוד במשרד, וראינו שזה לא כל כך מרגש אותנו כמו שחשבנו. אז הצורך כבר הפך להיות מצד אחד כלכלי, ומצד שני אורח החיים שאנחנו מחפשות. נכון? אני הרגשתי שאני רוצה להיות בשליחות, וגם יותר מזה, הרגשתי שאני לא מביאה את ליהי, כן. את כל המתנות שיש לי, אני לא מביאה אותם לידי ביטוי. לא ידעתי איך אפשר אחרת, אבל הרגשתי שאני מביאה, אני נמדדת על קמצוץ מאוד קטן מהיכולות שלי. כן. וזה מאוד תסכל אותי. ואז מה קרה? ואז, משהו שדיברנו עליו אתמול, זה שאני זוכרת שאמרתי, אוקיי, הזמן עובר, אני צריכה לקבל החלטה, אני לא רוצה לחזור למשרד, אין לי מושג מה אני רוצה לעשות. ואני זוכרת שישבתי, היה איזשהו ערב שאמרתי לבן זוג שלי, תקשיב, שב רגע, אנחנו צריכים שנייה לדבר, אני חייבת שתעזור לי לקבל החלטה, כי הזמן עובר, ואני צריכה להגיד לבוס שלי, מה קורה, את חוזרת או לא חוזרת? ואז הוא התחיל לשאול אותי כל מיני שאלות, כי ידעתי, תראי זה מדהים, ידעתי להגיד מה אני לא רוצה. אני לא רוצה לחזור למשרד, ואני לא רוצה זה, ואני לא רוצה להיות כל הזמן בקירות, ואני לא רוצה להיות מול ניירת, ואני לא רוצה להיות לבד במשרד. ואני רוצה להפסיק לאגור דברים בבית, שאני צריכה אחרי זה לארוז אותם. בול, אבל לא ידעתי להגיד מה אני רוצה. ואז הוא התחיל לשאול אותי שאלות, אז הוא אומר לי, אוקיי, אז מה את רוצה? ולא ידעתי להגיד לו. ואז התחלתי להסתכל מסביב, ואז אני זוכרת שאת בזמנו, בדיוק פתחת את פמיליסט, את החברה שלך, וחיית אורח חיים שהוא היה מאוד שונה מהאורח החיים שלי. את היית מאוד, אני זוכרת, את גם היית קורנת. היית קורנת, ואת היית כל יום שלך, הוא היה יום שונה מהיום הקודם, ואת היית כל הזמן בעשייה, ונפגשתי עם מלא אנשים, ומלא משקיעים, וראיתי כמה טוב לך, ואמרתי, בא לי כזה. אז לא בא לי עכשיו להקים חברת סטארט-אפ, אבל בא לי כזה, בא לי שהחיים שלי יהיו מאוד מגוונים. ושתהיי אחראית על הזמן שלך, ותוכלי לקבל חופשים מתי שבא לך, ולא תצטרכי לבקש אותה מהבוס. אז בזמנו, אני לא יודעת אם את זוכרת, היה לך יום קבוע, יום חמישי, זה יום חופשי. נכון. מה זה יום חופשי? איזה יום חופשי? איך יום חופשי? וזה ממש קרה לי, אני רציתי אורח חיים אחר. עכשיו, הבנתי שהבעיה שלי, קודם כל מתחילה, אמרתי, יש שעון חול שמתהפך, כן. ואני צריכה לקבל החלטה. הבעיה שלי היא הכסף. כי אם היה לי יותר כסף, לא הייתי צריכה לקבל החלטה האם אני חוזרת למשרד או לא. נכון? כי היה לי מספיק כסף, ויכולתי להגיד עכשיו, טוב, אני חוקרת את החיים, בודקת מה מעניין אותי, ועכשיו עושה כל מיני הדרכות, שיעורים, עושה כל מיני קורסים. אבל לא היה לי את הזמן הזה. אז אמרתי, אוקיי, יש לי פה בעיה, הבעיה היא הכסף. איך אני פותרת את זה? כן. ואני ממש זוכרת שישבתי ממש כמו אבלה, וזה מצחיק, כי שתינו עשינו, למדנו משפטים ומנהל עסקים, כן? כאילו, חשבתי את עצמי ככן מבינה בכסף, עסקים. לא מבינה כלום בפרקטיקה. ממש ישבתי על המחשב וכתבתי כמו אבלה, איך יוצאים מהלופ הכלכלי. בגוגל. בגוגל. כן, כאילו, ברמה כזאתי. ואיזה תוצאות קיבלת? פתאום חופש כלכלי, לתת ערך ואז לקבל. שאז ידעת מה זה חופש כלכלי? איזה חופש כלכלי? מה חופש כלכלי? הכנסות פסיביות? מה זה הכנסות פסיביות? זה היה נשמע לי כמו סינית. כן. מה זה הכנסה פסיבית? לא הבנתי. איך זה יכול להיות שאני לא צריכה ללכת לעבודה בשביל להרוויח כסף? איך זה יכול להיות? וזה ממש סקרן אותי. ואז אמרתי, טוב, אני רוצה, והתחלתי לראות כל מיני אנשים שבאמת עושים את זה בפועל. אמרתי, טוב, אני רוצה להבין את הדבר הזה. אני רוצה להיות ככה. אני רוצה חופש כלכלי, אני רוצה הכנסות פסיביות, אני רוצה לשלוט בזמן שלי, אני לא רוצה לתת דין וחשבון לאיזה בוס עם הילד שלי חולה ואני רוצה להישאר בבית, אני רוצה שהזמן שלי יהיה ברשותי. ואמרתי, אני שמתי את זה כמטרה.
כשבשלב הזה את כבר מבינה, אני זוכרת את השיחות שלנו, שהמפתח הוא באמת הכסף. כי ברגע שיש לך כסף, אתה יכול לקנות זמן של אנשים אחרים, ואתה יכול להרשות לעצמך גם, לא, כמו שאמרת, לא להפוך שעון חול. אבל אז מאיפה מתחילים? כאילו, את היום אישה שעושה השקעות מסביב לעולם, יש לך חברת יזמות נדל"ן משלך עם שותפים, אנחנו מקימות עסק שמלמד נשים לעשות השקעות, אבל אם הייתי מדברת איתך על זה לפני 5 שנים, היית חושבת שהשתגעתי. מה זה השתגעת? הייתי בטוחה שהשתגעת. מה לי ולזה? זה לא קשור אליי, זה לא קרוב אליי. בואי תספרי למאזינות שלנו, מה באמת הצעדים הראשונים שעשית? אז אני חושבת לפני שאנחנו אולי צוללות רגע על הצעדים הראשונים שעשינו, זה ממש מסקרן אותי, ואני רוצה רגע שנתעמק באיפה את היית בשלב הזה. הבנתי. כי אנחנו כל הזמן עשינו את השיחות האלה, אנחנו תמיד היינו שם אחת בשביל השנייה, כדי לעודד ולדרבן, ובסוף דחפנו אחת את השנייה קדימה. ואני הייתי במקום שהיה לי לא טוב, וראיתי אותך כבר אז בפמיליסט. את בדיוק פתחת את החברה, גם לך היה לא טוב, נכון? בואי תספרי רגע על המקום שלך. אז אני אספר רגע על הרקע שלי, גם אני למדתי משפטים ומינהל עסקים עם לי, והתחלתי להתמחות בדיני משפחה, וגם הפכנו להיות עורכות דין אחרי זה מן המניין במשרד, וגם אני בדיוק כמוך, הרגשתי שהמשכורת יפה וטובה, זאת אומרת, היא מכסה לי את ההוצאות שאני צריכה, אבל כבר התחלתי לשאול את עצמי שאלות של אוקיי, ומה אם אני ארצה נגיד לקנות בית עוד כמה שנים, ומה אם אני ארצה, לא יודעת, להתחיל לטוס לחול או דברים כאלה, לא היה יותר מדי מרווח תמרון, וכבר אז אני זוכרת שנלחצתי מהסיטואציה הזאת. כי אני בן אדם הרפתקן וסקרן, ואני גם יזמית, ותמיד יש לי רעיונות, ופחדתי שזה בסוף יסתכם לזה, שאני יושבת במשרד, כותבת תביעות, מדי פעם יוצאת לבית משפט, וזהו. ובחגים יוצאת לחופשים, אז זה נורא הטריד אותי. ובאותה נשימה גם השתעממתי מאוד מהר מהעבודה. אז למזלי, היה לי רעיון להקים חברת הייטק בתחום הגירושין, שאנחנו לא נדבר עליה יותר מדי בפודקאסט הזה, כי זה בעיניי פרק בחיי שכבר נסגר, אבל הרבה אנשים מכירים את פמיליסט ואפשר לקרוא עליה. ובשלב הזה באמת, פעם ראשונה התחלתי לחיות חיים שאני יותר מתחברת אליהם. יכולתי, כמו שאמרת, לנהל לעצמי את הלוז, באמת נגעתי בדברים של העולם הגדול, כמו לדוגמה, פגשתי משקיעים כדי לגייס כסף לחברה, ויצרתי כל מיני שותפויות, גם עם הבוס שלי לשעבר, שהיה המשקיע הראשון של החברה, וכל מיני, את יודעת, פתאום נגעתי בתחומי הייטק, ודברים שכשאתה עורך דין במשרד אתה לא נוגע. ואני מתחברת רגע למה שאמרת מקודם, שבאיזשהו שלב, שאני כבר הייתי אולי בשנה הרביעית של הניהול של פמיליסט, את התחלת לשאול אותי שאלות, כמו איך אני לוקחת בזה חלק, או איך אני עושה צעד כזה גם, ואני לא יודעת אם את זוכרת לי, אבל פמיליסט הייתה לקראת חתימה על הסכם השקעה מאוד גדול, בשווי $2 מיליון, עם איזושהי קרן הון סיכון בריטית, וזה היה בסוף 2020. ובשלב הזה את כבר היית בתהליך שהרגע סיפרת עליו, ואמרנו, וואלה, אולי אחרי שהכסף ייכנס, נגייס אותך לחברה. איזה דבר יותר מדהים מזה שאת תבואי לעבוד איתי במה שאני יצרתי, אבל הוא הפורטה של שתינו, כי שתינו התמחנו בדיני משפחה. וזהו, וככה נצא מהלופ מבחינתנו. נכון. אבל אני רוצה לציין שאני כבר הייתי לגמרי בחברה בפנים, אני צילמתי איתך את הסרטון... נכון, הסרטון השיווק הראשון של פמיליסט. סרטון שיווק של פמיליסט. אפילו הבת שלי שם מופיעה. נכון, דון נמצאת שם בסרטון, ועזר לי גם בעוד דברים, את זוכרת, היה לנו איזה תהליך מול האפוטרופסה הכללית, והלכנו ונפגשנו איתה בירושלים, ועזרת לי המון לחשוב על הרעיונות ועל מאחורי הקלעים. וכבר אז הרגשתי את הרצון שלך להתעסק בדברים גדולים יותר. אבל לצערנו הרב, לצערי הרב מאוד, 3 חודשים אחרי שהסכם ההשקעה של פמיליסט נחתם, הוא נפל. והוא נפל מכל מיני סיבות כלכליות שקרו בעולם. מי שלא זוכר, בשנת 2020 היה לנו את הקורונה. הרבה קרנות הון סיכון נכנסו לאיזשהו סחרור כלכלי, וההסכם פשוט בוטל במרץ 2021. ואני נכנסתי לסחרור כלכלי מאוד גדול בשלב הזה, כי אחד, מי מהמאזינות שהיא יזמית או נמצאת בעולם העסקים הזה, יודעת שכבר כשיש לך הסכם חתום עם כסף שעומד להיכנס, אתה קצת גם מוריד רגל מהגז, כי אתה יודע שתכף יהיה לך אמצעים לעשות מה שתרצה. וכשבסוף ההסכם הזה נפל, אז הייתי קצת מול שוקת שבורה.
ואז רצתי לחפש מלא משקיעים כדי למצוא פתרונות אחרים, אבל זאת הייתה תקופה באמת מאוד קשה לגייס, גם עם הרעיון עד היום אומרים לי, מה, איך זה לא קרה בסוף, ואפילו שחתמנו כבר על הסכם עם משרד המשפטים, כאילו היה בטוח שנצליח ובגדול, אז בשלב הזה, באמת, במשך 9 חודשים חיפשתי פתרון אחר, ולצערי הרב, בסוף 2021 סגרנו את החברה. ואני זוכרת שבשלב הזה אני ואת כבר היינו הרבה אחרי ההתעוררות. מה הכוונה? שתינו הבנו שאנחנו לא רוצות לעבוד במשרד. זאת אומרת, המחשבה של לחזור לעבוד במשרד הפחידה אותי. כאילו אמרתי, מה אחרי 4 שנים שאני כבר מנהלת לעצמי את הלוז, לחזור עכשיו למשרד? פחד אלוהים. וגם, כאילו, אין למה לחזור, כי אני גם מבחינה כלכלית, אני לא רואה את זה כצעד נכון עבורי. למה אבל? למה? כי בדיוק כמו שאמרת, הרגשתי שהמשכורת יפה, אבל היא מכסה לי את ההוצאות, אבל אני בן אדם בסוף כן אנליטי. אני יודעת לתכנן תוכניות קדימה, ועשיתי חשבון מאוד מהיר, שכאילו, עם הקריירה הזאת אני לא עכשיו אוכל לעשות איזושהי קפיצה שתביא אותי למקום אחר. אני במקסימום אוכל לחיות חיים נורמטיביים, ולי באופן אישי זה לא הספיק. כי בעצם יש תקרת זכוכית. יש תקרת ואת זכוכית. תמיד תצטרכי ללכת לעבודה כדי לקלקל את עצמך. נכון. עכשיו, בשלב הזה כבר הייתי בחובות. אני אומרת חובות כי לא משכתי משכורות מהחברה כמה חודשים ברגע שהסכם השקעה נחתם, ואז בטח שלא מצאנו משקיעים אחרים, וממש נבהלתי מהעניין הכלכלי הזה. וכמו שדברים בחיים קורים בצורה נורא מיוחדת, קרה משהו נוסף גדול אחר במקביל, שזה אבא שלי, זיכרונו לברכה, לפני 7 שנים, חזר הביתה והתחיל לדבר על ביטקוין. עכשיו, למי שלא מכיר, אבא שלי היה בן אדם רופא, חכם, שמרן, לא עושה טיולים גדולים מדי עם כסף, וזה היה לי נורא מוזר שהוא התחיל לדבר על ביטקוין. אני כמוך, עשיתי גוגל על ביטקוין, ראיתי שזה מטבע דיגיטלי, שיש מלא הונאות בשוק הזה, ואמרתי לעצמי, הוא בטוח עובר איזה משבר. ובאמת כשסגרתי את פמיליסט, זה היה כבר 2 אחרי, וראיתי שהוא לא מפסיק לדבר על זה, ואמרתי לו, טוב, תשב פה ותסביר לי על מה אתה מדבר. ובשלב הזה הייתי בשוק טוטלי. לא בגלל ביטקוין, ועל ביטקוין אנחנו עוד נדבר בפודקאסט הזה הרבה, אוקיי? כמו שאת יודעת, אני יכולה לדבר על ביטקוין עד שאני מתה, אבל זה לא העניין כרגע. מתוך הסיפור על ביטקוין, הבנתי שאני לא יודעת שום דבר על כסף. ואת בדיוק היית בסוף חופשת הלידה השלישית שלך, אחרי כל מה שסיפרת, והתחלנו לנהל שיחות. זה ממש מצחיק, כאילו מילי ולי של לפני 5 שנים, איפה היינו ואיפה אנחנו היום. מילי, מה עושים? כאילו, לי, מה עושים? ממה מתחילים? אני חושבת שבאותו רגע, באותו שלב, לשתינו נפל איזושהי הבנה, אני ממש מרגישה את זה גם עד היום, שיש פה 2 עולמות מקבילים. זה באמת ברמה כזאת. יש את החיים של כאילו קוראים לזה את מרוץ העכברים, או להיות בתוך המטריקס, אבל יש את החיים של להיות הצרכנים שמספקים כל הזמן את הצורכים, והולכים לעבודה, וחוזרים אחר כך, הלופ היומיומי, הולכים לעבודה מ8 עד 5, חוזרים הביתה לשגרה עם הילדים, מסיימים אותה בסוף היום עם הלשון בחוץ, רק מחכים שהם כבר ירדמו, כדי שאני אוכל לעשות איזה בינג' על הספה עם איזה סדרה, וחוזר חלילה ככה, מחכה לאיזה חגים, כדי לצאת לחופש, להתאוורר קצת, לקחת אוויר, נכון? זה החיים, וזה החיים שהכרתי. כן. ובגלל זה גם נורא הבהיל אותי, זה החיים, כאילו ככה אני אמות, זה לא בא לי. וגם, אני חושבת שבשלב הזה, גם בגלל שלמדנו ביחד, אז כל הסביבה שלנו דיברה את אותה שפה. אז כאילו לא היה לנו בהתחלה, ממש השאלה של האם זה בכלל אפשרי לעשות את השינוי, הייתה מאוד מטרידה. כאילו, איך? אני גם זוכרת שכשסגרתי את החברה, אז ישר, את יודעת, הסביבה שלי התחילה לשאול, אז מה תעשי? תחזרי למשרד? לא. אז מה? מה זה לא למשרד? אז מה תעשי? הרי למדת משפטים, וכאילו,
הרגשתי שאני כמו סוג של ילדה סוררת, שלא רוצה לעשות את החיים הרגילים. עכשיו, זה לא שיש לי איזושהי בעיה עם לעבוד במשרה. יש אנשים שזה באמת מאוד מתאים להם. זה נותן להם שקט, וזה אגב לא בהכרח מונע מהם לעשות התקדמות ושינוי במקומות אחרים. לי באופן אישי, ואני יודעת שגם לך, כי את החברה הכי טובה שלי ואני מכירה אותך ממש טוב, זה לא מספק אותנו. גם אפשר לעשות את זה במקביל, ואנחנו אולי, אם נספיק בפרק הזה או בפרקים הבאים, נסביר בעצם איך אפשר לעשות את זה גם במקביל, תוך כדי שאת גם שכירה ועושה דברים נוספים, ובאמת מגדילה את ההון שלך, ומאפשרת לעצמך יותר זמן פנוי, ואת בבחירה, את יכולה להיות עדיין שכירה, אבל להיות יותר עם say, להגיד, אוקיי, אני בימים האלה עובדת, בימים האלה אני לא עובדת, מתאים לכם סבבה, לא מתאים לכם לא, לא צריך, אני אלך לעבוד במקום אחר. מסכימה לגמרי. אבל ברגע שיש לך כסף ויש לך את ההון, יש לך גם את המקום להגיד, אני מחליטה איך החיים שלי יראו. אז בואי באמת נדבר על ההתעוררות שסיפרנו על איך כל אחת מאיתנו הגיעה לשלב הזה שבה היא מתחילה לשאול שאלות. אבל בוא נספר בעצם איך התחלנו להתעסק בכסף. כאילו היום, אני ולי עושות השקעות גם ביחד, גם בנפרד, ולא בתחום אחד, בכמה תחומים. והפכנו את זה לדרך חיים. אני מרגישה שלא סיפרו לנו, ולא לימדו אותנו את זה גם בבית ספר, וגם עד היום אני לא מרגישה שזה מדובר מספיק, שיש דרך להתעשר. וכשאני אומרת שיש דרך להתעשר, אז הכסף הוא לא מה שמעניין. מה שמעניין זה שכשאתה אוגר כסף, אתה יכול לפתוח לעצמך הרבה מאוד אפשרויות. והדרך לעשות את זה היא רק בצורה אחת. אתה עובד, זה לא משנה אם אתה שכיר או עצמאי, אתה מרוויח כסף, אתה מחפש איך לייצר עוד ערוצי הכנסה. את הכסף שאתה מייצר, חלקו הולך להוצאות השוטפות, את מה שנשאר, אתה מתחיל לחפש איפה להשקיע, כי כסף שיושב בבנק מאבד מערכו לאורך זמן, ולכן ברגע שמתחילים להתעסק בהשקעות ומתחילים לייצר תנועה לכסף, הכסף גם גדל. וזה כאילו ה-wake up call ששתינו קיבלנו ב5 שנים האחרונות. ואני חושבת שכל מי ששומעת אותנו עכשיו, יכול להיות שזה יישמע לה מאוד רחוק ממנה. אז בואי נספר באמת איך התחלנו. איך התחלנו להתעסק בכסף? אני רוצה להגיד על זה כמה דברים, כי היום, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, רוצים כאילו את התכלס, את השורה התחתונה. יאללה, אז תגידי לי איפה לשים את הכסף, איפה להשקיע. אז, או שהם שומעים עכשיו ביטקוין הכי חם, אז אני אשים את הכסף בביטקוין. או עכשיו שמעתי שפורטוגל זה המקום הכי שווה להשקיע בו, אז אני אשים את הכסף שלי בפורטוגל. זה לא הדרך. זה לא נכון לעשות את זה. ואני אומרת את זה עוד פעם, מניסיון, כי אני חושבת שהדבר שהיה לי הכי קשה, זה לתכנת מחדש את המוח שלי. בסדר? כי להיות במוח של צרכנית כל הזמן, ולהיות במיינדסט של אני מרוויחה את הכסף שלי, ואז הכסף הזה צריך לספק אותי ליום-יום שלי, אוקיי? לצרכים שלי, ליום-יום שלי, חשבונות, מים, חשמל, סופר, מעון של הילדים, וגם קצת בשבילי. כשאת לא מצליחה לצאת רגע מהראש הזה, ומצליחה להגיד, אוקיי, אני רוצה גם לשים כסף בהשקעות, ושהכסף הזה יעבוד, כשאת בתוך המיינדסט הזה, המון גורמים יכולים להשפיע עלייך, ולהזיז אותך מהמקום שלך. שזה משהו שאני חייבת להגיד לך, שאת מאוד עוזרת לי בו. אנחנו תמיד צוחקות עליי שאני משימתית, והכל אצלי מסודר מראש. איפה שמים את הכסף? איפה שמים את הכסף? אפילו בחתונה שלי, אמרת לאנשים במיקרופון, שכתבתי לך את סדר הדברים לנאום, שזה מצחיק, אבל זה נכון, אני כזאת. מה שנותן לי ביטחון זה להבין איך עושים את הדרך. ואת בתחילת הדרך אמרת לי, מילי, זה לא מספיק שרק נתחיל להשקיע, או ניקח עוד קורס. אנחנו צריכות קודם כל להתעסק בשאלה של מה אנחנו רוצות בחיים, מה הם הערכים שחשובים לנו, עם איזה סביבה אנחנו רוצות להיות, באיזה סביבה אנחנו רוצות למצוא את עצמנו כדי לקבל השראה מעוד אנשים שכבר עשו את זה, וכל מיני אמונות מגבילות שיושבות אצלנו, אנחנו חייבות לפרק אותם, כי אם לא נעשה את זה, אז יהיה לנו מאוד קשה בהמשך הדרך. משימות אפשר לעשות עד מחר. אני ממש זוכרת שבתחילת הדרך התחלת לקחת אותנו לכנסים, ואמרתי לעצמי, וואי, מה עכשיו לי עם הג'וק החדש של הנבלה מכמות הארגזים במעבר, ועכשיו אנחנו כל שני וחמישי בכנס אחר. אבל זה עשה את העבודה. זה עשה את העבודה. אני ממש זוכרת
נכון ששתינו גדלנו על המשפט הזה שאומרים לנו שכסף לא גדל על העצים? אני זוכרת, אותי ואותך, בין הכנסים הראשונים שישבנו, אמרנו, בוא'נה, זה לא נכון. כאילו, כסף כן גדל על העצים. כי בסוף, אם את משקיעה את הכסף שלך, נגיד אפילו נדלן, אז את משקיעה אותו, כאילו שתלת עץ באדמה, והוא מצמיח לך פירות, והוא משלם לך כסף, שזה בדיוק ההכנסות הפסיביות, שפעם ראשונה בחיים נתקלנו בהן. כי עד עכשיו למדנו תואר, ורצינו לעבוד בשביל הכסף, לעבוד קשה. אז השלב הראשון היה באמת לשנות את המיינדסט. וזה בשבילי היה החלק הכי קשה. ואם את לא היית אז, בתקופה הזאת, היה לי, אני חושבת, בוא נגיד שהדרך הייתה הרבה יותר ארוכה. למה אני אומרת שזה החלק הכי קשה? כי אני תמיד מדמה את זה לכמו דלי עם חורים, בסדר? והמשימה הכי קשה שהייתה לי בהתחלה, היא קודם כל לסתום את כל החורים, שהכסף נוזל ממנו, ואני אפילו לא שמה לב שזה קורה. כי את מבינה שזה שאני מחזיקה אמונה, שהחזקתי אמונה, שאני לא בזבזנית, ואני לא סתם זורקת כסף, ואני עוברת דירה, ואני מבינה שיש לי כל כך הרבה חפצים שהוצאתי עליהם כסף, ואני לא זוכרת שעשיתי את זה, את מבינה שיש פה רגע איזושהי בעיה. כן. אוקיי? את מבינה שכנראה שיש איזשהם גורמים חיצוניים, החברות או זה, שגורמות לי להרגיש שאני לא מספיק, ואני צריכה לקנות את המוצר הזה, כי זה יגרום לי להיות אימא יותר טובה, או זה יגרום לי להיות אישה יותר טובה, או שזה יגרום לי להרגיש יותר טוב, או... ואז אני קונה מלא דברים שאני לא באמת צריכה אותם, אז כדי שיהיה לך כסף פנוי להשקעות, את קודם כל צריכה לסתום את החורים בדלי. כן. בסדר? זה הדבר הראשון, וזה הדבר הכי קשה שהיה לי לעשות. כי זה לא משנה כמה אני אגיד לך מהיום עד מחר, תקשיבי, יש ערוץ השקעה, נתיב השקעה, אין, פצצה. לא יהיה לך את הכסף לשים אותו, אם את לא תסתמי רגע את החורים. נכון. כי גם אם תשימי את הכסף שם, בסדר? הבאת מאיפשהו, כסף מחברים, לקחת הלוואה מהבנק, עדיין נוזל לך כל הזמן. וככל שתגדילי את ההכנסות שלך, בסדר? ככל שיהיה לך יותר כסף, ככה גם החורים יגדלו יותר. נכון. בסדר? כי אמרנו, ברגע שאת מרוויחה יותר, גם רמת החיים שלך עולה. אז זה הדבר הראשון שחייב לעשות. קודם כל חייב להבין איך העולם הזה עובד, למי יש אינטרס, למה אנשים רואים אותנו כארנקים מהלכים, ולמי יש אינטרס שאני יוציא, אני ממש רואה את החיים ככה. נכון. היום את אומרת לי, סתם, בא לי עכשיו לקנות בגדים, אני נכנסת רגע, אני מתבאסת, לא בא לי, היום זה משימה שהיא מבאסת אותי לעשות. כן. אז אם שנייה נעשה סדר, כי כן, בוודאי, אני מי כבר לי פה רואה מה בשביל הולך להיות הסדר? בפודקאסט הזה, אני כאילו הולכת להיות כל הזמן זאת שעושה כותרות כדי שיהיה מסודר, כי זה מה שאני אוהבת להקשיב כשאנשים מדברים בפודקאסט ואני מקשיבה. אבל אם שנייה לעשות באמת איזשהו תהליך שעברנו, אז השלב הראשון היה להתעורר. קודם כל להבין שאנחנו ככה לא רוצות להמשיך ולהתחיל לשאול שאלות. נכון. ומתוך השאלה הזאת הבנו שהאירוע הכספי הוא כנראה הכי חשוב. ברור שהבריאות יותר חשובה מכסף, אבל כשיש לך כסף אתה יכול להרשות לעצמך גם לחיות בבריאות טובה יותר, כי יש לך חופש. אז הדבר הראשון היה ההתעוררות, ובאמת השאלה לגבי כסף. הדבר הבא היה לשנות את המיינדסט. אנחנו גדלנו בבתים שאמרו לנו שצריך לעבוד מאוד קשה בשביל להרוויח. ורק המחשבה של פתאום לפתוח סטארט-אפ גם היה כאילו משהו מאוד שונה בנוף בסביבה שלי. אז קודם כל להבין שאפשר אחרת, להשתחרר מאמונות מגבילות ולהתחיל לשאול שאלות. השלב הבא, אחריו, היה בדיוק מה שאמרת. רגע שנייה לעשות תמונת מצב של מה קורה, כמה נכנס, כמה יוצא, זה גם משהו שהחברה מאוד דרדרה אותנו בו, אני אומרת במרכאות. אנחנו מחזיקים כרטיס אשראי, אנחנו כבר לא משתמשים במזומן, אני כבר לא זוכרת על מה אני מגייצת איפה, אני כבר לא זוכרת לאיזה שירותים נרשמתי. אז שנייה רגע לעשות סדר במה אני מכניסה ומה אני מוציאה. ואז השלב הבא היה להבין שאם אנחנו רוצות להגדיל את כמות ההכנסות שלנו, או להגיע לחופש כלכלי תוך X שנים, אנחנו צריכות להגדיל הכנסות. ואז אני ואת התחלנו באמת, כמו שסיפרנו, ללכת לכנסים ולשאול שאלות ולקרוא הרבה ספרים, ובכלל לנסות להשתלט על האירוע הזה, שנקרא איך מכניסים עוד כסף. יש עוד שלב שהוא חשוב בדרך, צריך גם למצוא מודל לחיקוי. זאת אומרת, לראות אנשים שעושים את זה, להאמין שזה אפשרי בעולם. נכון. ואז אם זה אפשרי בעולם, להתחיל להבין ולהאמין שזה כנראה גם אפשרי עבורי.
בסדר? זה גם חלק שאני עברתי. זאת אומרת, ראיתי שבכלל העולם הזה קיים, זאת אומרת שיש עוד יקום מקביל שמתקיים במקביל ליקום שלי. אנשים שטסים לחול, וכל שני וחמישי יושבים בבית קפה, והם לא נראים מרוטים כאילו בסוף יום, ועושים, בעצם מגשימים את החלומות הגדולים שלהם. ולהבין אבל שזה לא מספיק רק לראות את האנשים האלה. צריך להבין גם שגם אני יכולה. וזה עניין של החלטה. והדבר הכי חשוב שחשוב לנו שאנשים יבינו פה בפודקאסט הזה, זה שאנחנו עורכות דין, או זה שאת פתחת את הסטארט-אפ, או זה זה לא אומר כלום לזה שאתן לא יכולות. בסדר? זה לא קשור עם איזה קלפים הגעת לעולם הזה, עם מה את מתחילה. כל אחת יכולה, זה רק עניין של רצון, ולשנות רגע גישה ומחשבה, לאיך זה יכול להיות אפשרי גם עבורי. ובואי נשים גם את הדברים על השולחן. כשאנחנו התחלנו את התהליך הזה, את היית אחרי חופשת לידה שלישית, לא ידעת מאיפה תכניסי כסף, כי לא רצית לחזור למשרד. יהודה עוד היה בהתמחות, יש לומר עדיין בהתמחות, אבל תכף מסיים. עוד 4 חודשים. כן, אבל לא סופרים. את הדקות, את השעות, ואני הייתי אחרי שסגרתי את החברה, והייתי בכלל בחובות. הייתי צריכה, כאילו, לקחתי הלוואות מהבנק שהייתי צריכה להחזיר. זאת אומרת, נקודת הפתיחה שלנו הייתה, אפשר להגיד ממוצעת אפילו למטה. נמוכה. ואז הבנו שגם אנחנו צריכות להבין איך אנחנו מגדילות את ההכנסות שלנו, וגם אנחנו רצינו להבין יותר בכסף. כמו שאמרת בתחילת הפרק, זה שלמדנו מנהל עסקים, לא גרם לנו להרגיש שאנחנו מבינות יותר מדי. עולם ההשקעות היה נראה לי כמו סינית. וגם עולם העסקים. אפילו במתמטיקה לא עשיתי 5 יחידות, אז אמרתי, זה לא בשבילי. ואז ברגע שאבא שלי התחיל לדבר איתי על ביטקוין בבית, אני באמת מרגישה שזה פתח לי את הצ'קרה. כאילו אמרתי, בונה, יש כאן משהו, שאבא שלי במקרה, את יודעת, בדרך כלל הצעירים מלמדים את ההורים, וכאן דווקא אבא לימד אותי, ואמרתי לעצמי, בונה, אם אני הבנתי את זה, ואני עושה, וגם התחלתי להשקיע בקטנה, בהתחלה, 50 פה, 100 שם, ראיתי שטוב, הגדלתי קצת, ואמרתי, בונה, איזה קטע, אני לא יוצאת לעבודה, אני משקיעה במשהו, והכסף גדל. זה כאילו, אמרתי, בונה, מטורף, זה כאילו, אין קשר, פתאום ניתקתי את הקשר בין הזמן לכסף. ואז אמרתי, אוקיי, אז אם ככה, אז אני רוצה עוד. ואז התחלנו ביחד, המזל הגדול שלנו זה שהתהליך הזה קרה במקביל, כי אני באמת לא חושבת שהייתי מצליחה לעשות את זה בלעדייך. כי כולם חשבו שאני משוגעת מסביב, גם ההורים שלי, שאני מאוד מאוד אוהבת, ומאוד מאוד אוהבים אותי. אבא פשוט כבר לא איתנו, אבל אוהב אותי עדיין. והתחלנו פשוט, נהיה לנו כזה פומו, רצינו ללמוד הכל. ואת התחלת ללמוד מלא על נדל"ן ועל סוגי השקעות בארץ ובחול. ואני למדתי על ביטקוין כמובן, והיום אני גם מדריכה ומנחה משקיעים מתחילים בתחום. ואת פתחתי יזמות נדל"ן בכלל. והתחלנו ללמוד שוק ההון ביחד, ולהגיד, בונה, זה מטורף, אני יכולה עכשיו לקנות מניות של אמזון, אני יכולה להיות בעלים של חלק מאמזון, או של פייסבוק. נכון. וזה כאילו נפתח לי הצ'קרה. וברגע שהבנו שהדבר הזה יכול לקדם אותנו כלכלית יותר מהר, התחלנו ללמוד. ואז באמת, כמו שסיפרתי, כנסים וספרים ואז גם בא התיאבון להפוך מצרכנית ליצרנית. נכון. בסדר? כי אז ברגע שאת רואה שזה עובד, ואת רואה כי טוב, אז זאת אומרת, אוקיי, בא לי עוד מהדבר הזה. אז בא לי שהכסף שלי לא ילך עכשיו לאיזה משהו שאני לא באמת משתמשת בו, אלא בא לי שהוא ישרת אותי. נכון. ואני אשים אותו בעוד איזה ערוץ השקעה, ואני אשים את זה עוד פה באיזה מקום בשוק ההון. אז אני רוצה לשאול אותך משהו. היום, 5 שנים אחרי תחילת התהליך, איך את מרגישה שהחיים שלך השתנו? וואו, זה באמת, אני חוגגת כל פעם מחדש, אני מרגישה שנולדתי מחדש. החיים שלי השתנו מקצה לקצה. תתני דוגמאות, אני ממש רוצה שתתני. אני אתן דוגמאות, לא בלחץ. עכשיו אני רוצה שתתני דוגמאות לי. אין, הכל צריך להיות מסודר לפי זה, כן. שחררי, תני לי להקריא לך בחתונה את מה שאני יודעת. סתם בושות בחתונה. למה? אמרת שהיה טוב דווקא. סתם, היה מהמם, היית מהממת. סתם עבדת עליי? איפה התחתנתי? לא, זה לא יפה. את רואה? יאללה, נקסט. בגיברלטר. גיברלטר. אוקיי. בקיצור, שאלת אז איך החיים שלי השתנו. אז החיים שלי השתנו באמת מקצה לקצה. הדבר הראשון, אולי הכי חשוב, זה אני שמחה. ואני קמה כל בוקר בפשן מטורף לחיים, במה עוד אני יכולה לעשות, איפה עוד אני יכולה
לגעת באנשים, לשנות, לעשות, באמת, היו לי תקופות, היום אני כבר ממש בעשייה של דברים, אז אני פחות שמה, אבל היו לי תקופות שהייתי מתעוררת באמצע הלילה, והייתי קמה בבוקר, היה לי פנקס ליד המיטה, והייתי כותבת מלא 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 רעיונות של דברים שבא לי לעשות, וזה בסוף המון ערוצי הכנסה, המון דברים שבסוף יכולים לייצר לי עוד הכנסה. מלא רעיונות שפעם לפני כן הייתי יושבת במשרד, והייתי בדיכאון של, פאק, אני לא מאמינה שזה החיים. כן. אז קודם כל אני מאושרת ואני שמחה, ויש לי פשן לחיים מטורף. דבר שני, הזמן שלי היום הוא ברשותי. נכון, היום אני עדיין לא במצב שאני יכולה להגיד, אני עכשיו עוזבת את הכל וטסה עכשיו for good לקוסטה ריקה, ואני לא עובדת בכלל, אני לא שם. ואני חושבת שאני גם לא רוצה להיות שם, כי אני מאוד נהנית מהעשייה. אני אמרתי באופן כללי, תחזירי אותי תכף לסדר, אני יודעת. אני אמרתי שמבחינתי, אני רוצה לעצום את העיניים וללכת מפה, כשאני עדיין עושה פרויקטים ועושה מלא דברים, כי אני לא רוצה לצאת לפנסיה אף פעם. כן. אני רוצה תמיד להיות בעשייה ותמיד לעבוד, ולשלב את החיים תוך כדי. אז היום אני נמצאת במצב שבו אני מחליטה איך היום שלי ייראה. מה אני עושה היום בבוקר? קמתי היום בבוקר שהוא יותר הפוך, אז אני לא עושה את המשימה הזאת, אני עושה משימה אחרת. היום הילד שלי חולה, הוא לא מרגיש טוב, אז אני יכולה להישאר איתו בבית ולדחות את הלוז שלי, ולא יקרה כלום. בסדר? ואיפה יש רגעים שזה עדיין קשה? קודם כל, לנו קשה כרגע באופן כללי בחיים, כי עוד יהודה בהתמחות, ואני עושה את זה תוך כדי להיות 100% אימא במשרה מלאה. מי שלא יודע, ללי יש 3 ילדים קטנים צמודים. כן, ובעל שנמצא בהתמחות והוא לא בבית. את יודעת, אני רוצה להגיד לך אנקדוטה על זה, אם יש לנו זמן, אבל כשיצאתי לדרך, אז נורא חיפשתי כל מיני קבוצות וקהילות להשתייך אליהן, ונורא חיפשתי גם את הקהילה של נשים שהן נשואות לבני זוג שהם מתמחים, כי זה אורח חיים לא נורמלי. ורציתי עוד נשים לתמוך אחת בשנייה. ונכנסתי לאיזושהי קבוצת וואטסאפ, שכל מה שהם עשו, זה היה כאילו לבאס אחת את השנייה, והנה עוד פעם בא לי בהתמחות, והנה עכשיו אני עושה לילדים את השניצל ואת הנקניקיות שלהם, רק בשביל לתקתק אותם ולשים אותם וזה לא סביבה שאני רוצה להיות בה. מאוד מהר יצאתי מהקבוצה הזאת, כי אני חיפשתי קבוצות שהן מעצימות אותי, קבוצות שנותנות לי כוח, קבוצות שאני יכולה להגיד, אני חיפשתי להיות בקבוצות שמרימות אותי ונותנות לי כוח ונותנות לי מוטיבציה לא איך אני מתמרמרת על החיים וכמה אני מסכנה וכמה שקשה לי. נכון, זה קשה, אבל מה אני עושה מפה? יש לי 2 אפשרויות. אני יכולה להגיד, אני קשה לי ואני מתמרמרת ומתמסכנת, או שאני אומרת, זה המצב, נכון, זה קשה, אבל בוא נראה מה אני יכולה כן לעשות בזמן הזה. נכון, אני חושבת גם שזאת הסיבה שאנחנו התחברנו מאוד חזק, כי באמת עברנו תהליך מאוד דומה, ואני חושבת שזאת גם הסיבה שהקמנו את העסק המשותף שלנו, כי מה שהיה לנו הכי חסר בהתחלה זה באמת סביבה שמדברת את הקשיים ואת הצרכים ואת האפשרויות גם בעולם הנשי. היום אם אנחנו מנסות ללמוד על כסף דרך גוגל או דרך כל מקום, רוב התוכן הוא גברי. עכשיו זה לא שאין נשים בעולם ההשקעות, אבל אין מספיק קבוצות כאלה או תנועות שיכולות לעזור לנשים לעשות השקעות ביחד. ובגלל שיצרנו אחת לשנייה את הסביבה המדהימה הזאת, שבאמת אני באופן אישי מעידה על כמה זה שינה לי את החיים, אז אנחנו רוצות שעוד נשים יתחברו אלינו, לסיפורים, לקהילה, להשקעות. בואו נעשה השקעות ביחד. והדרך להגיע לשם היא פשוט לשמוע סיפורים של נשים שעשו את זה. כי אם זה אפשרי בעולם, זה אפשרי בשביל כולן. ובדיוק בשביל זה נולד הפודקאסט. ובדיוק בשביל זה נולד הפודקאסט. אז בואו נסיים את הפרק הזה עם כמה כלים פרקטיים לכל מי שמקשיבה. למישהי שהייתה אולי שומעת עכשיו את הפודקאסט הזה, את הפרק הספציפי הזה, ונמצאת במקום שאנחנו היינו בו לפני 5 שנים, ואנחנו רוצות להזמין אותה, להתחיל את התהליך, שהוא מן הסתם לא קורה ביום אחד, אבל כסף אוהב זמן. ככל שמתחילים יותר מוקדם, אז ככה מגיעים למקומות יותר נפלאים. אני חושבת שאם יש משהו שהייתי נותנת כטיפ, אז העולם ההשקעות ועולם הכסף הוא יכול להתאפס מאוד מפחיד למי שמתחילה להתעסק בו בפעם הראשונה.
ואני יכולה לספר באופן אישי שברגע שהסיפור של ביטקוין תפס אותי, אז זה גרם לי לסקרנות מאוד גדולה להתחיל ללמוד ולחקור. ואז משם כבר הדרך התקצרה. זאת אומרת, התחלתי בביטקוין, המשכתי לשוק ההון ולנדל"ן, אבל צריך למצוא איזשהו משהו אחד בעולם הפיננסי שמסקרן אתכם, תתחילו לחקור עליו, ללמוד עליו יותר, ואז משם מתחילים לאט לאט לפרק את הפחד. זאת אומרת, רואים שזה לא כל כך נורא, וגם זה לא כל כך נורא, ואז מתנסים כאן בקטן, ובאמת שבהתחלה התנסיתי מה זה, ב-50 שקל השקעתי בהתחלה. אבל רציתי רגע לראות איך זה מרגיש. וככל שעושים את הצעדים הראשונים, זה מפיג את החששות, ומייצר תנועה לכיוון חיובי. אז אני גם רוצה לתת טיפ. אני חושבת משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לעשות, זה לצאת מאזור הנוחות. עכשיו, זה מאוד קלישאתי, זורקים את הסיסמה הזאת, אפשר לשמוע את זה בכל מקום, בטיק טוק, באינסטגרם וכאלה, אבל זה באמת נכון, כי אם אני לא הייתי נמצאת בחופשת לידה שלי, ולא היה לי את השעון חול שהתהפך, והיה לי את הדדליין שהייתי צריכה להחליט, אוקיי, זה הרגע שבו אני צריכה לקבל החלטה, ולא הייתי קופצת למים, ולא הייתי יוצאת מאזור הנוחות שלי, כי בהתחלה אמרתי, אני לא חוזרת למשרד, ואני לא יודעת מה אני רוצה לעשות, אבל אני לוקחת את הזמן רגע, ואני לומדת וחוקרת. אז הדרך היחידה באמת לעשות שינוי כל כך גדול בחיים, היא לצאת מאזור הנוחות. בסדר? כמו שאת תמיד קוראת לזה, לזרוק את התיק מעבר לגדר. נכון. שכמו שהודעת ליהודה, אני לא חוזרת למשרד. אם אני אחזור למשרד, משהו לא טוב יקרה. כי בסוף, תמיד מסתדרים. נכון. לא משנה מה יהיה, את תסתדרי. ואת צריכה להתהלך בעולם עם ההלך רוח הזה. שלא משנה מה יקרה, בסוף יהיה טוב. בסוף יהיה טוב. נכון, אני לא יודעת איפה קראתי את זה, אבל יש איזשהו משפט שאני מאוד אוהבת, קפץ לי איפשהו באינסטגרם, של הכל בסוף מסתדר, כי אני מסדרת את זה. ואני מאוד מתחברת למשפט הזה, כי אנחנו לא כל כך רוחניקיות באופיינו, למרות שאנחנו גם מאוד מתחברות לרוח, וכסף זה גם מאוד רוח, אבל בסוף, הדרך יציאה שלנו מהלופ הכלכלי שהיינו בו, ומהדיכאון במרכאות שהיינו בו כשעבדנו בעבודה שלא התאימה לנו, הייתה ללמוד דברים אחרים, לפתוח את הראש, להתנסות בדברים אחרים, וככה הדברים הלכו והסתדרו לאט לאט. וזה, אני מאוד מתחברת למה שאמרת, שלפעמים פשוט צריך לזרוק את התיק מעבר לגדר, והדברים מסתדרים בהמשך. ואם אנחנו כבר מדברות, אז אני אתן עוד טיפ נוסף, שאני חושבת תראי, בסוף, הכל נמצא ברשת, והכל בחוץ, ואפשר לעשות לבד הכל. אבל מה שבאמת עוזר, ומה שבאמת מקצר את הדרך, זה להיות בסביבה תומכת. ולהצמד לאנשים שכבר עשו את זה. אנשים שכבר כמה צעדים לפנייך, כבר הגיעו למקום שבו את רוצה להיות בו, תצמדי אליהם, וזה פשוט יקצר לך את הדרך. וברגע שהתחייבת, ואת בתוך סביבה ובתוך מסגרת, דברים פשוט יקרו. את תעשי את זה, כי אין לך ברירה, כי התחייבת. אני מסכימה עם זה לגמרי. אז נראה לי שנסיים פה להיום. כרגיל שמחתי להעביר איתך עוד שעה מחיי עם עוד תובנות ועוד מסקנות. בפרקים הבאים אנחנו נארח כאן הרבה נשות קריירה, נשים שיצאו מהלופ הכלכלי, אימהות לילדים קטנים שמצליחות לעשות את האיזון בין חיי המשפחה לחיי הקריירה, ומקוות שתפיקו מזה הרבה מאוד השראה בהמשך. אם אהבתן, ואתם חושבות שזה ייתן ערך לעוד נשים נוספות, אז אנחנו נשמח שתשתפו, תדרגו, בשביל שעוד נשים יצאו מהלופ ויהיו חופשיות כלכלית. נכון. תודה ליוש. תודה מילי.